איך אנחנו מגדירות לידה טובה? אני חושבת שכל אחת תגדיר לידה טובה בצורה אחרת. אוקיי. אחרי הלידה הראשונה שלך. כן. מה את קיווית שיקרה בלידה השנית שלך? קודם כל, הלידה הראשונה שלי הייתה צעצעת. כן, היה חסר לי את הקטע הרגשי, היה חסר לי את הקטע שנרמנו לי מה שקורה, לא להיות לבד בחדר לידה. פשוט הרגשתי שברגע שנכנסתי לחדר לידה, קיבלתי אפידורל, שכבתי על הגב ובמשך 12 שעות, הלכתי לישון, פתאום קמתי, כל הצוות עליי, בלגן, כסריך. אז היה חסר לי גם ידע וגם תמיכה של מעטפת, שמישהו שיהיה שם בשבילי, שאני לא אהיה לבד בכל הדבר המטורף הזה. בלידה השנייה, ברגע שעשיתי פיפי על מקל, כל מה שדמיינתי וחלמתי, שהילדה שלי תצא לי מהפות. זה כל מה שרציתי, לא אכפת לי איך, לא אכפת לי כמה זמן זה ייקח. 12 שעות, 20 שעות, 5 שעות, לא היה מעניין אותי, רק שתצא לי מהפות. כל מה שדמיינתי זה איך אני משתת הידיים שלי, והיא באה עליי סקין טו סקין. זה, חייתי, לידת החלומי. אז מה, אמה? מה את אומרת? מה זה לידה טובה בעיניים שלך? ממש מעניין אותי לשמוע. וואו, אני חושבת שאחרי הלידה הראשונה, מה שהיה לי הכי חשוב, או מה שקיוויתי שיקרה, זה שהלידה תהיה קצרה יותר. כאילו, הלידה הראשונה שלי הייתה, כל הלידות שלי היו מאוד מאוד ארוכות. זה שקיוויתי שזה לא יהיה דרך אגב, זה לא פתר את זה. אבל קיוויתי שהיא תהיה קצרה, היא הייתה המון שעות, היא הייתה מעל 24 שעות, עם המון צירים, הייתי ממש ופשוט קיוויתי שהיא תהיה קצרה יותר, כאילו ידעתי שאני יכולה להתמודד עם כאב, ידעתי שאני יכולה לעבור את זה, וגם על הנייר, הלידה הראשונה הייתה לידה טובה, היא הייתה לידה נהדרת, לא היה משהו דרמטי, לא נגמרה בוואקום, זה לא היה בקיסרי, היא באמת כאילו, דחפתי כמה דקות היא יצאה החוצה, אבל האורך שלה, להיות בחוץ עירוניים, כל כך הרבה שעות, כאילו התפללתי שזה יותר דבר, קצר יותר. זה לא קרה, אבל זו הייתה התקווה, הייתה התקווה שלי גם בלידה 3 בעד. והכל היה ארוך? כל היה. תמיד מבקשים חלומות, נו. חלומות לא תמיד מחשבים, וגם. זה בעצם אנחנו מבינות מכל הדבר הזה. יש נשים שירצו לידה קצרה יותר, יש נשים שרק החלום שלהם זה לידת וגינלית, ויש נשים שירצו רק שיהיה להם מעטפת טובה וחמה כזאת מסביבם. כל אחת עם השאיפות והחלומות שלה סביב הלידה. ממש. יש מישהי שמקווה שהבעל יספיק להגיע, יש מישהי שמקווה שאמא שלה לא תספיק להגיע, ויש מישהי שמקווה שחמותה תישאר מחוץ לדלת. אז יריתוש, אחרי כל זה. כן. איך את מגדירה לידה טובה?